מארחים בתוכנית את אוהד יחיאלי, אדריכל, בעל משרד אדריכלים אויה שנמצא בתל אביב, ומנחה סטודיו בבית ספר לאדריכלות של אוניברסיטת תל אביב. ערב טוב, מה שלומך? שמחים שבאת להתארח בתוכנית. אני יודעת שאתה מתעסק בתחום מאוד מאוד מסוים, שעליו אתה שם את הדגש, נושא של עיצוב בתי ספר בכלל, ובמיוחד בתי ספר שעוסקים בנושא של עיצוב האדריכלות. ואני יודעת שהיית לא מזמן בסיור בארצות הברית, בבתי ספר מיוחדים. ספר לנו קצת על הסיור הזה, על העיסוק שלך. בעצם מי שיזם את הסיור זה המכון לחינוך דמוקרטי בישראל, שהייתה מיסודה של יסוד האנשים שהביאו את כל החינוך הדמוקרטי לארץ. אבל הם מתעסקים במה שנקרא חינוך מתקדם, פרוגרסיבי, לא רק דמוקרטי, אלא זרמים אחרים. והם לקחו, ארגנו קבוצה שבעיקר הייתה מבוססת על אנשי חינוך, מרמת סמנכ"לים במשרד החינוך ועד מנהלי מחלקות חינוך במועצות אזוריות ועיריות. ואני הצטרפתי מתוך העניין שלי גם בתחום, למעשה גם בתחום התכנוני, גם בתחום הפדגוגי, שזה הסיור מעשיר ביותר, גם כהורה, שהילדים שלו במערכת, וגם כמנחה של סטודיו, שבעצם אנחנו מאתקרים את הסטודנטים שלנו באוניברסיטה בכל מיני נושאים, בכל מיני ניסיונות להוציא רעיונות חדשים, לפתח את הדברים שלנו נראים מובנים מאליהם ויומיומיים, לקחת אותם למקומות אחרים. ופגשנו בסיור דברים שהם במקומות אחרים, אגב, בכל הרבדים, גם בחל מאיך נראית כיתה שלנו, זה נראה הדבר הכי בסיסי. אנחנו בעיצומה של מחאת הסרדינים, אנחנו מדברים על סטנדרטים אחרים לגמרי, כמעט בכל פרמטר. גם המבנה הפיזי של הכיתה שונה בסיור, נתקלתם במבנה אחר, זה חלומו של כל הורה ואיש חינוך בארץ לגיל. הדבר היפה הוא הבתי ספר שפגשנו היו חדשנים קודם כל בפדגוגיה, זאת אומרת, ההחלטה היא לא החלטה שאנחנו עושים בית ספר יפה יותר. כי גם יש בתי ספר עוד יותר יפים ממה שראינו, אבל הם בתי ספר רגילים. שם יש שבירה, זאת אומרת, ראינו 5 בתי ספר, לא כולם עובדים אותו דבר, בכל מיני גישות שונות. שבירה לפעמים מוחלטת של כל דבר, כל מה שאנחנו מכירים. למשל, אפילו מבנה הכיתה, האפשרות לחבר שתי כיתות ולהפעיל שיעור עם 2 מורים, לא מורה ועוזר, 2 מורים שהתחומי עיסוק שלהם לפעמים מרבדים לגמרי. להפך? מורה לאומנות שעושה קורס ביחד עם מורה לביולוגיה, שהנושא שלו הוא סרטן, והתוצרים הם תוצרים אומנותיים, דגמים, ציורים, סרטים, כל הטווח האומנותי שהילדים בעצם חוקרים את הנושא דרך לימוד אומנותי, אבל חוקרים את הנושא המדעי, והרווח שלהם הוא בשני התחומים. אז אנחנו משיקים את הכיתה. למשל ראינו כיתה, שתי כיתות כאלה שביניהם יש חדר מורה, שהמורה תמיד נשאר בכיתה. חדר קטן, למורה, חדר קצת בנוי כמו אקווריום. למורה יש בעצם חלון לכיתה הראשונה וחלון לכיתה השנייה, שני מורים יכולים לחלוק את החדר הזה. Okay. קודם כל יש לו את הפינה שלו. כל מורה בישראל היה חותם על הסידור הזה. בשמחה. הוא מביא את התיק שלו, הוא מביא את הדברים שלו, הוא מגיע בבוקר חצי שעה לפני הזמן להכין את השיעור. הוא יכול לקבל תלמיד באמצע השיעור, הוא יכול אפילו לתת לתלמיד שמתקשה את המשרד שלו לעבוד בזמן שהכיתה למשל עושה משהו אחר. ממש חלל של המורה. שהוא חלק מהכיתה, אז מורה בכיתה ומחוץ לכיתה בו בזמן, יש לו כל הזמן קשר עין עם הילדים. הוא נוכח. הוא נוכח. למעשה זו תפיסה פדגוגית, זאת אומרת, לגמרי שונה ממה שאנחנו מכירים פה. פה זה מתחיל, הגישה, עכשיו, היא לא מנתקת את עניין התקציב כמובן, כי זה חלק בלתי נפרד, ואני מאמינה ש... חשוב להדגיש שכל הבתי ספר שאנחנו ראינו הם בתי ספר ציבוריים. בתי ספר ציבוריים, חלק מהבתי ספר שאנחנו פגשנו, הם בתי ספר שנמצאים בתוך מבנים שהיו למשל המבנה הזה, אני רואים אותו? כן, כן, כן. למשל המבנה הזה, זה מבנה שהיה האנגר תעשייתי בסן דייגו, שלתוכו נכנס בית ספר שנקרא הייטק היי, אחד מהבתי ספר המובילים היום בעולם, מעתיקים אותו בכל מקום, כולל בישראל, בחולון, יש כרגע בית ספר שגדל ברוח הזו, ממש אפשר לראות את הבית ספר, אפשר לראות שזה היה בניין תעשייתי, אבל גם אפשר לראות שזה מאפשר המון חופש להתערב, לשנות, להיות גמישים, לתת לתלמידים להתערב בבניין. כל מה שרואים פה על הקירות, הכל תוצר של התלמידים, מא' ועד ת'. אין פה שום דבר שהוא עיצוב
שנקבע כעיצוב מראש, אלא בעצם בית ספר הופך להיות איזה סוג של קנבס שנותן לילדים... משהו מאוד דינמי בהתאם למה שקורה בכיתה, בבית ספר. מאוד דינמי בהתאם למה שקורה, בהתאם לנושאי הלימוד שנלמדים באותו זמן, בהתאם לסוג התלמידים, זאת אומרת, בשנה מסוימת יש לו פוקוס כזה ולא אחר, זה בא לידי ביטוי בבית ספר. בהתאם, גם כל מערכת היחסים בבית ספר היא אחרת לגמרי. אז א', היות שהילדים רואים את העבודות שלהם על הקירות הבית ספר שלהם, זאת אומרת, הם כבר מרגישים, אכפת להם מהמקום, לא ראינו ונדליזם, לא ראינו אלימות, וזה לא בית הספר, נגיד שבוחרים את הילדים, זה בית הספר שהילדים נכנסים בהגרלה, הביקוש הוא יותר גבוה מללמוד הייטק במדינת ישראל, באחד ל-10, לפעמים 15, הגרלה ציבורית נקייה לחלוטין, ומקבלים מה שמקבלים, עם זה עובדים, וממש רואים את איך הילדים אוהבים, זה חדר שירותים בבית ספר הייטק היי בסן דייגו. עכשיו מי ששלח אותנו לראות את זה, זה מנהל בית הספר. המון בדיחות, בדיחות על הצוות, בדיחות בכלל, מקסים, לא רוצים לצאת בכלל, יש גם מוזיקה בשירותים האלה, וזה הכל עבודה של הילדים כולל המוזיקה. זה נראה עם המון כבוד, גם לאמירה האישית של מי שנמצא בבית ספר, עם המון התייחסות והמון כבוד ותשומת לב זה. אחד הדברים באמת יוצא דופן שפגשנו שם, ואני יכול גם להגיד שאני הבאתי חזרה פה לסטודיו שלי באוניברסיטה, זה היכולת לסמוך על אנשים. זאת אומרת, מנהל בית הספר סומך ב-100% על המורים שלו, הוא גם בוחר אותם באופן שפה לא קורה. הוא בוחר אותם ויש לו את היכולת גם להחליף אותם די מהר, המורים מעורבים בכל הבחירה של הקולגות שלהם, ועד לתלמידים למטה. זאת אומרת, אם תלמיד לוקח על עצמו פרויקט, אז הוא יודע שהוא עומד בפרויקט, הוא יודע שהוא מחויב לתלמידים אחרים. עכשיו, חלק מהבתי ספר, שיטת הלימוד, היא נקראת PBL, שזה בעצם מקביל למה שאנחנו עושים אצלנו בסטודיו, למידה באמצעות פרויקט. אוקיי? מה שנקרא למידה חוויית תוך כדי, כן. אין, זה לא שאין למידה פרונטלית, אבל למידה פרונטלית נטו היא משהו משלים, לא מעבר לזה. ולכן גם התוצרים היפהפיים שאנחנו רואים פה, הנה למשל, עבודת גלגלים הזו, עבודה שמדברת על חיכוך. זאת אומרת, המודל הזה בעצם בא כדי ללמד את כל נושא החיכוך שהוא בכלל פיזיקה. ככה למדו התלמידים את הנושא. למדו בצורה חווייתית. בצורה חווייתית. בצורה חווייתית. בצורה חווייתית. אני יודע שגם המורים, גם הצוות עובר איזושהי הדרכה מיוחדת, כי יש, הרי יש כל מיני אסכולות בחינוך ויש מה שמלמדים בכל ההכשרות של המורים, אז בטח הם עברו איזושהי הכשרה מיוחדת כדי להתאים גם לתלמידים וגם לבית ספר. הם עוברים, יש חופש הרבה יותר גדול ממה שאנחנו פגשים אצלנו לבית ספר להכשיר את המורים שלו ולהתאים אותם לסוג הלימוד הספציפי שהוא מלמד. צריך לזכור שאלה בכל זאת כמה מודלים של בתי ספר פרוגרסיביים, זאת אומרת יוצאי דופן, זה לא החינוך הכללי שאנחנו נוכל לפגוש בכל... זה החלום, אין מה לעשות. זה חלום, זה חלום, כן, תראו איזה יפה. זה מקסים, זה צבעוני, אבל אני בטוחה שיש גם איזה יד מכוונת שקובעת למשל את כל הצבעוניות ואת כל המבנה הבסיסי של הבית ספר ואיך הוא מתנהל, כי אחרת... יש ודאי, תראה, ודאי שהרי לא כל... אגב, יש גם דוגמאות שיש אפילו חופש לתלמידים ממש לבוא ולהדביק משהו על הקיר שהם רוצים, או לקשקש משהו, לכתוב משהו, להשאיר הודעה לחברים וכו'. אבל בטח יש אזור שמיועד לעניין הזה. כן, נכון. לא בכל פינה, אלא יש פתיחות. יש אזור, אבל יש פתיחות מאוד גדולה. כן. במקרה הספציפי הזה אנחנו רואים את הכניסה לחדר אומנות מצד שמאל, לחדר אומנות בתוך אחד הבתי ספר האלה. אז זה ממש בא לידי ביטוי, קיר אחד בדיוק חקרו את נושא הארכיטקטורה, אז מודלים וסרטוטים של מבנים מפורסמים מכל העולם. ידע, אתם יודעים, לפעמים אתה עומד מול ילדים צעירים, אתה מקנה בהם על הכלי, על ההזדמנות שניתנה להם. בגיל כל כך צעיר, אנחנו מדברים פה על יסודי. בגיל צעיר להיחשף ליסודי, אולי חטיבה, נחשפים לעולם ומלואו. וגם גרים, לומדים בתוך סביבה, שהיא מרתקת. אז רואים כאן את כל הדבר היפה הזה, ואיך בתוכו יש פה שלושה לוחות מודעות, תדמייני בית ספר רגיל, אז יש את אותם שלושה לוחות מודעות על קיר לבן חלק, או קיר תכלת, או קיר שהוא קצת...
כן, משהו כזה. זה ירוק, כן, ירוק בית חולים. ירוק בית חולים, כן. הירוק המפורסם. נכון, זה באמת נותן אווירה אחרת, זה נותן כבוד אחר למקום. הכבוד, גם לתלמידים, גם לעשייה שלהם, גם בכלל לעצם הלימוד עצמו, לעצם חוויית הלימוד, אני בטוחה עוד מעט, אנחנו נתקדם, לך יש חברות במוח, יש חברות, אתה נתקדם אנשים מערכת החינוך, זאת אומרת, אנשים עם המון רצון, באמת, חבר'ה שעושים באמת עבודה מופלאה, עם המון אכפתיות, באמת במקומות ויכולת. עוד פעם, היה תדעת שלי משולות, כי אין תקציבים, כי מערכת החינוך לא נותנת את כל מה ש... או מחלקים את התקציבים בצורה אחרת. זאת אומרת, אין מודעות כל כך למה שקורה פה, אלא כן, בבתי ספר מאוד מסוימים. כמו שאתה אומר, בוא נמנות את המלכה פי עד אחד. פה הסיור הזה, אחד הדברים היותר מסמכים שהיו שם, שבעצם עשו איתנו את הסיור הזה, סמנכלים במשרד החינוך, ואנשים בכירים מאוד במערכת, וגם אנשים שפועלים מחוץ למערכת, בכל מיני עמותות שבעצם מתגברות את המערכת הרשמית, וכאילו פתיחות מדהימה לדברים האלה. ואני חושב שבלי לבחור את זה, אחד מהתפקידים שלי בסיור הזה היה גם לתווך להם את הצד האדריכלי, את הצד הסביבתי, כי למשל, בבית ספר נורמלי במדינת ישראל אין טיפול אקוסטי בכיתה. עכשיו מדברים על זה שהילדים לא מרוכזים ומפריעים והפרעות קשב והפרעות קשב חצי אוכלוסייה עם הפרעות קשב, אי אפשר לשמוע בכיתה כלום. אנחנו נכנסים לכיתה בבית ספר יסודי, אז יש בה פחות תלמידים, היא יותר גדולה והיא מצופה כמעט ב5 גוונות, זאת אומרת תקרה ו4 קירות בלי אקוסטי. עכשיו שמתנהל בכיתה כזו שיעור, אני לא בטוח שכל התמונות נמצאות כאן, שמתנהל בכיתה כזו שיעור בקבוצות עבודה, הם יכולים לקיים ביניהם דיון, הם יכולים לקיים דיון עם המורה, וכולם עובדים, וכולם שומעים. אז זה תנאים בסיסיים שהם לכאורה, גילינו את אמריקה, לא גילינו את אמריקה. זה גם אלף בית וזה גם לא בשמיים, זאת אומרת, דבר כזה צריך שיהיה, בשביל שיתפלו אקוסטית כמו שצריך בכיתה, צריך שיהיה ילד ליקוי שמיע. ואז מתקנים, אז אתה צריך לקוות שהילד שלך יהיה עם מישהו בכיתה שהוא לקוי שמיע, ואז פתאום התוצאות יותר גבוהות. ואז הילדים בשורה רביעית גם שומעים את המורה, ולא רק בשורה ראשונה ושנייה. אז פתאום התיווך הזה לאנשי החינוך ואנשי המנהל, עם הדגמות, ממש הצלחנו לעשות את הדגמות לנושא הזה. פתאום הוא רגע, השינוי הוא גם בהוראה, והוא גם בשיטות וכל הדברים. אבל גם בהחדרת אור, בצורה אחרת, וגם בצבע, וגם חלל הביניים, שזה דבר מאוד מיוחד שיש שם, בין כל 4 כיתות חלל ביניים, שהוא גם חלל המפגש שלהם, של 4 כיתות השכבתיות, וגם עוד חלל עבודה נוסף. אז פתאום אנחנו גם בתוך הפרוגרמה הרזה שלנו בבתי ספר, יכולים לקבל עוד עולם. תשמע, התייחסות היא, כמו שאנחנו עושים לבית, מקום העבודה שלנו, מקום הלימודים של הילדים. עוד פעם, מה הם צריכים, מה הצרכים שלהם? מה הצרכים שלהם שעות הפנאי, זאת אומרת, בהפסקות בין לבין, מה הצרכים שלהם בתוך הכיתה, ממש לפרוט את זה לפרוטות, ואז באמת לראות איך אנחנו מתנהלים, אנחנו מגיעים למקום הזה. אחרי שהיית פה עם אנשי חינוך, מה החזון? האם זה יקרה? זהו, יש סיכוי שזה גם אצלנו... זה יקרה קודם כל בבתי הספר יוצא הדופן ש... קודם כל, כל עניין החינוך הדמוקרטי והחינוך המתקדם הולך ונכנס תחת כנפי משרד החינוך, זאת אומרת, זה מתחיל לקרות. יש המון עיריות בארץ שכבר פתחו את הדלת ונכנסות נמצאות בתהליכים של שינוי תפיסת העולם שלהם. עכשיו אנחנו אומרים בואו נקטין את הכיתות, אבל יש גם גישה שאומרת בואו נוסיף מורה במקום להקטין את הכיתות. כן. זה גם אפשרי, נגיד התשתית היא מאוד מאוד יקרה, להוסיף מורה זה יחסית זול. אבל ברגע אנחנו מחלקים את הכיתה לכיתות של 20 ולא לכיתות של 40. גם זאת אפשרות. יש הרבה מאוד אפשרויות בכל עירייה, מועצה לפי החזון שלה. יש המון דברים שכמעט לא עולים כסף. בית ספר, ממילא צובעים אותו בכל שנה, אז אפשר לצבוע אותו לא בלבן, או לא בירוק בית חולים, אפשר לצבוע בעוד צבע. הרבה פעמים היוזמות הן יוזמות שבאות מלמטה. איזה מורה לאומנות שיש לו רצון, שהוא אוסף כמה ילדים סביבו. אני בתור ילד, הפרויקט השנתי שלי היה לצבוע ממש בבית ספר. 8 שנים בבית ספר יסודי עשיתי תפאורה לכיתות ח', עד שהגעתי גם אני לכיתת ח'. כיתה אחרת, כי היה איזה מורה לאומנות כזה עם הקריזמה ועם העניין ועם הרצון והקירות נראו יותר ככה מאשר הקירות הלבנים והמשממים שלנו. תראו את בית ספר יסודי נראה, זה פשוט טענו הילדים, זה מזמין אותם המקום הזה לבוא ולשבת, מין סוג של טריבונה כזו, לכל אחד יש את התא שלו. אתם רואים איך המקום נראה בסתם יום בלי שמחבלים בו ובלי כל מיני רעות חולות שאנחנו פוגשים.
עוד פעם, זה בניין תעשייתי. זה בניין שהיה הנגר של איזה חברת הייטק איפשהו. הגאווה הגדולה זה מה הילדים שלנו... זה הילדים, זה כל הילדים. כל הילדים, כל הילדים. זה כבר בניין חדש שהם בנו. אגב, מעניין שבבניינים החדשים שלהם האווירה פחות חופשית כמו בבניינים המשופצים. יש משהו שכבר אתה תכננת אותו מראש, וככה לקחנו אותו לגמרי ברצינות. כמו עיר מתכננת, אתה אומר. כן, לקחנו אותו מאוד ברצינות, וכל שינוי חושבים עליו 10 פעמים, ואז ככה דברים עוד לא קיבלו לגמרי את מה שאנחנו קוראים הפטינה שלהם, את הגליל. רואים את זה, רואים את זה. תגיד לי, מה המעורבות של ההורים בכל הפרויקטים האלה בתהליכים? כי פה למשל ההורים מאוד מעורבים במערכת החינוך, או מעורבים ומתערבים לפי מה אתה יודע, קצת עוברים את הגבול, ויש קצת מאבקים, ויש קצת מאבקי כוח, הורים מאוד רוצים. איפה, איך זה עומד? מעניין סתם עד כמה יש מעורבות של הורים? תראו, זה... עוד פעם, אנחנו בסיטואציה קצת שונה, כי בבתי ספר הספציפיים האלה הם בתי ספר מבוקשים, הם בתי ספר שאנשים מאוד שמחים שהילד יצליח להתקבל בהגרלה דווקא אליהם, ויש הערכה מאוד גדולה. זאת אומרת, אתה יודע שאתה במקום טוב, לא כל כך במהירות מערערים על הסמכות. אני חושב שזה עניין תרבותי שקצת הגענו לנקודה הזו שאנחנו יודעים הכל ואף אחד לא יגיד לנו. אני לא רואה את זה שם, אני לא רואה את זה, לא, אתה לא רואה את זה גם אצל התלמידים. אתה רואה איזשהו כבוד שקצת נשחק אצלנו. מצד שני, למשל, באחד, בבית ספר הזה, של הייטקאי בצ'ולה ויסטה, הייתה מורה, פגשנו מורה למחול ודרמה, שהסתבר שהיא אחת מהאימהות של הילדים, שהגיעה בכלל באיזה נושא אחר, וחיפשו לשבוע הגאווה של אפרו-אמריקאים, איזה עניין, והיא אמרה, אני מוזיקה, ריקוד, עניינים, התחילה להפעיל את הילדים, נכנסה כמורה מהבית ספר, בלי, מורה רגילה בבית ספר, בלי הכשרה ובלי כל זה, היא סוחפת את הילדים בצורה מדהימה לשיעורי ריקוד, אנחנו זזנו בשיעורים האלה, אנשים מבוגרים שלא באו לריקוד, זה פשוט היה כל כך סוחף. אז יש גם מעורבות כזאת, אבל זה מועדון שכל אחד שמח להתקבל אליו. זה, התמונה הזו למשל מראה דבר מקסים, כי כשהילדים שלי בבית ספר ורוצים לאכול, אסור להם לצאת מהכיתה. היום אתה יושב בכיתה, גומר את האוכל ורק אז אתה יוצא. פגשנו דווקא את האזורים האלה שמאפשרים לילדים להיפגש. אתם יודעים, זה נראה כמו... פיקניק בחוף גיא. הפסקה בכיף. אתה יושב בחוץ. נכון שמסתובבים פה בשמורים, ותמיד יש איזה מישהו אחראי וכו'. אפילו אנחנו מדברים על בתי ספר שבחלק מהם הילדים מקבלים מהמדינה את האוכל לשיטת ההאכלה המאוד מפותחת בארצות הברית. זאת אומרת, לא מדברים פה על בתי ספר פרטיים יוקרתיים ויקרים. הילדים יושבים ביחד. זה עוד הזדמנות להתוודע לעוד חברים, לקשרים. יש משהו מוטמע בבתי ספר האלה של העבודה ביחד בצוותים, ולכן זה כבר מייצר איזשהו מרקם. זה, גם אצלנו באוניברסיטה, סטודיו טוב זה סטודיו שיושבים ועובדים ביחד. התוצאות תמיד יותר חלוטין. הסיור מוחות, השיתוף, זה משהו שתמיד... אני רוצה להודות לך, זה היה חווייתי ומאוד ומאוד מעניין הנושא הזה בכלל של שילוב של חינוך וייצור וחינוך בכלל. תודה רבה שהתארחת. תודה לכם. תודה לך.